אמרנו כבר לא פעם שסעודת דוד המלך, שהיא סעודה רביעית, זו סעודה בעלת ערך עליון. לא רק בגלל שמי שמקיים אותה זוכה שדוד מלך ישראל עומד מגן וצינה עליו, והוא שומר עליך כל השבוע, מובטח למי שעושה סעודת דוד המלך ומדליק נר לכבוד דוד המלך, מובטח לו שהוא יראה את דוד המלך. רק הלוואי ונזכה ונבין שראינו את דוד המלך. זה שאנחנו נראה אותו זה בטוח. שאלה אם נדע שזה הוא, אם יהיה לנו את היכולת להגיע לדרגה הזאת. אבל הוא מבטיח שהוא ילווה אותך כל אותו שבוע. כי בעצם תדעו לכם, כך מובא בספרים הקדושים. כשאנחנו קוראים על החלום של יעקב אבינו, מה היה החלום שלו? והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, ומלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. כל המפרשים שואלים, איך יכול להיות עולים ויורדים? צריך קודם כל שירדו, ואחר כך יעלו, כי מלאך נמצא למעלה. יש על זה הרבה פירושים, שעולים מלאכי ארץ ישראל, וירדו מלאכי חוץ לארץ, כי הוא יצא את הארץ, זה מתי שהוא עזב את הארץ היה. אבל העומק אומר שכל המחזה הזה מדובר על יום שבת קודש. ערב שבת, אתם יודעים, כל יהודי שזוכה לשמור שבת, ערב שבת קודש זוכה, שעם קבלת שבת, הוא זוכה שמתלווים אליו מלאכי שרת. יש מן דאמר שבזמן שהוא אומר את זה בבוי קלה, יש מן דאמר שהוא אומר, ופרוס עלינו סוכת שלום, איך הוא מקבל להערה של נשמה יתרה, ובאים אליו שלוש כיתות, מלאכים טובים ומלאכים לא טובים. ולכן אדם מיד אחרי תפילת ערבית צריך לרוץ הביתה. כי המלאכים האלה באים ונכנסים, ואם הם רואים שהבית מסודר, והבית ערוך ומכובד לכבוד שבת, ואתה נכנס בשמחה ואומר שבת שלום, המלאכים הטובים אומרים כך יהיה שבת הבא. והמלאכים השליליים הלא טובים אומרים אמן. ואם חלילה באים מוצאים בית הפוך, עוד לא משודר, ובלגן, וזה רב, וזה עוד עם הקונדישינר על הראש, והוא בכלל עוד לא ערוך, והאמא עכשיו באת, ועכשיו מה קיץ, מי שם לאכול בשעה כזאת, או בחורף, מה, בארבע כבר נשב לאכול. אומרים אלה, השם ישמור, כך תהיה שבת הבא, וככה אלה חייבים לענות אמן. לכן הלופ הזה לא מסתיים. לכן אדם צריך לדעת, איך שאתה בא הביתה, אתה צריך להיות בשמחה. ומי שזוכה ומקבל את ההערה הזאת, את הנשמה היתרה, והמלאכים האלה באים ומלווים אותו בשבת, אז כל השבת הוא זוכה להיות באטמוספירה אחרת. אתה תראה שאתה מקבל פתאום פנינים אחרות, הבנות אחרות, תובנות אחרות, אתה מגיע להשגות, אתה אוכל, יש לך טעם אחר, אתה יכול גם לאכול בכמויות אחרות. ואם צאת שבת, אתה תרגיש אם היו לך נשמה יתרה ומלאכים מיוחדים. אתה מרגיש את הדכדוך. הוא מחבש לעצב אותם. יש עצבות במוצאי שבת קודש. כי היית בהערה, היית באטמוספירה גבוהה. אומר, זוהר הקדוש, מה מתקן? מה הסגולה הכי גדולה שלא תהיה לך עצבות במוצאי שבת? תעשה סעודה רביעית. וזה בעצם המתנה שהביא לנו יעקב אבינו. הסולם שהוא ראה, זה הסוד של סעודה רביעית. סולם בראשי תיבות, סעודת ליווי מלכה. אדם מלווה את המלכה. הוא זוכה. למה הוא זוכה? כי באותו רגע, סעודה הזאת היא בורה, אתה בונה, מה שנקרא, יוצר סולם, שראשו, מגיע השמיים, אבל הוא מוצב ארצה. מפה, בארציות שלך, אתה מעלה אותו עד למעלה. ומלאכי אלוקים, אותם מלאכים שזכית בשבת, עולים, וירדו בשבוע הבא אליך בחזרה. אבל אתה זוכה לעוד דבר, שיהיה לך ברכה מלווה איתך כל השבוע. למה סולם בגמטריה, סמך 60, למד 30, מם 40, באחד? נו, 130. ואם תוסיף את הוו, 136, 136 גמטריה ממון. ממון, 136. כל, 136. צום, 136. אתה זוכה שהסולם הזה
מביא לך ממון בשפע כל השבוע. אתה סעודה, משפיעה עליך שפע של ברכה פרנסה כל השבוע. כל התפילות שלך מתקבלות. סעודה אחת ששווה לכל התענית שנקראת תענית ההפסקה. הגאון מבין עליו שלום. פעם במוצאי שבת קודש ישב, עושה סעודה רביעית ואשתו לא אוכלת. אמר לה הרבנית, למה לא אוכלת? אמרה לו, אני התחלתי צום ההפסקה. צום ההפסקה, רק שתדעו, זה ממוצאי שבת עד יום שישי בערב. צום מאוד קשה, אבל יש לו מעלות מאוד גבוהות. אמר לה, רק שתדעי לך, אם את לא אוכלת סעודה רביעית, כל הצום הזה לא שווה כלום. תצום מכל השבוע והוא לא שווה כלום. כי הסעודה הזו, היא עצמה שווה את כל הצום הזה. וזה צום. וזה הסוד. סולם מוצב הארצה, אבל ראשו מגיע השמיימה.